יפה. ברוך השם. אז הנה כאן הוא אומר, שכתוב ברבינו יונה, שאם בן אדם נשבע בבית דין לשווא, זה נקרא חילול השם, וזה גרוע יותר מעבודה זרה. העניין של חילול השם יותר גרוע מעבודה זרה. ואין חילול השם יותר גדול מזה שחס וחלילה מונעים ללמוד תורה. בלי תורה חס וחלילה, אם לא לומדים תורה, כלל ישראל, אם התורה זה דבר אחד, ואורייתא וקודשא בריך הוא ישראל, זה דבר אחד. אם חס וחלילה לא, רחמנא ליצלן, אבוד העולם. אבוד העולם, אין עולם, התכלית זה תורה. וחס וחלילה לא יהיה שום בן אדם שיפריע ללימוד תורה. ללמוד תורה זה החיים שלנו, החיים של כלל ישראל בכל הדורות. מזמן מתן תורה ועד היום, כלל ישראל לומדים תורה. ואנחנו מצווים לדעת שאין שום דבר אחר, רק תורה. כי זה כל החיים שלנו. הקדוש ברוך הוא יעזור שכל אלה שרוצים להפריע לזה לא יצליחו, והקדוש ברוך הוא יעזור שכבר ננצל מהם. אמן. נזכה בעזרת השם לתורה ותפארתה, לבנות תורה ותורה ותורה. אמן. רציתי להוסיף על זה נקודה, שאלו אותי השבוע במקום שהיה גם אנשים לא דתיים, אחד השיעורים, אז שאלו, מה הבעיה? מה אתם קופצים כל כך? אמרו, בסך הכל, זה, מה? אז אמרתי, תראו, יש כאן אמירה הרבה מעבר לפרטים של החוק, כן מכסות, לא מכסות, ככה, ככה, הרבה מעבר לפרטים האלה, יש כאן אמירה שהתורה לא חשובה. ובמה זה מתבטא? כל אחד, וזה לא אני המצאתי היום לצורך העניין, אלא מאז שאני ילד אני זוכר שהייתה יחידה סודית בקריה בתל אביב, יחידה של ג'ובניקים שנקראת 805. באים ב-8, עושים 0 והולכים ב-5. קומנדו 805. עכשיו זו בדיחה ישנה, כולם מכירים את הבדיחה הזאת. אבל אף אחד לא מדבר על זה, למרות שזו אבטלה סמויה, אף אחד לא מדבר על זה, למה? כי הצבא הוא כל כך חשוב, שגם אם אדם לובש את המדים ולא עושה איתם כלום, זה נורא חשוב, אז אף אחד לא מדבר על זה. אף אחד לא מדבר על זה שאדם, שר האוצר, כן? שהוא המסית הראשי, הוא, השירות הצבאי שהוא עשה, התבטא בזה שהוא היה כתב בעיתון. אז זה מספיק בעיניו, או בעיני כל אלה שסביבו, זה מספיק חשוב השירות הזה כדי לתת מוסר לבחור הזה שלומד בישיבה, למה אתה לא עשית שירות בצבא? סליחה, יש גבול לכל תעלול, עכשיו, לא מדבר עכשיו בכעס, או איפה ההיגיון? תחשוב. מה, התשובה היא, כן, הצבא הוא כל כך חשוב, שאפילו להיות כתב בעיתון של הצבא, זה יותר חשוב מללמוד בישיבה. אז זה האמירה היחידה שהיא הכי מקוממת מהכל. התורה לא חשובה. התורה לא חשובה. ועל זה אנחנו יוצאים לעצרת תפילה, ועל זה אנחנו נכריז שבעינינו התורה זה הדבר הכי חשוב. והיא קודמת, החוקים של התורה קודמים לחוקי המדינה כשהם סותרים אחד את השני. ברור לגמרי. דבר נוסף, צלצל השבוע אברך, אני לא זוכר עכשיו את שמו, הוא אמר לי שיש לו ציטטות של שר האוצר ואחרים שדיברו בעניינים האלה בעבר, לפני שהם חשבו שמקליטים אותם על כל מילה, שזה דיבורים פשוטים אצלם, שאם אי אפשר להילחם שלא יהיו חרדים, אז נילחם, זאת אומרת, שלא יהיה דבר כזה, אז נילחם להוציא אותם מהמסלול הזה לגמרי. וזה, הוא אומר, זה הנקודה, שלא צריכים חיילים או לא חיילים, אלא רוצים שלא יהיו משועבדים לרבנים, רוצים שלא יהיו משועבדים לחיים האלה של החיים התורניים, מה שנקרא. בין כך ובין כך, בדרך התורה נלך, באש ובמים, ונקדש שם שמיים. מה אתה אומר? רק במים, למה באש? השם ילכו באש. הם לא ילכו באש בשביל הרבה שלהם. שמעתי את הרב עם 60, מה זה? איזה כאב. עכשיו אנחנו... הרב מוזס אמר שלפיצר הוא שיטוי בס, לפני פורים ייתן דינו. מי אמר זה? הרב מוזס. מי? הרב מוזס. מזוז,
מה זה הרב נשמע? תלוי נשמע אומרת. לא הבנתי אפילו את האח. טוב. אז זה עושה קצת רעש, אה? זהו. עכשיו אנחנו... לא, זה כן עושה. עכשיו אנחנו, רבותיי, בואו נתקדם לעניין של... לעניין של הבעיה הגדולה שלנו שלא יורד גשם. יורד עכשיו. הבעיה שלא יורד גשם היא לא חיסרון של מים, שעל החיסרון של מים יכולים להתגבר היום באמצעים מודרניים שנקרא התפלת מים וכדומה. באמת, היום לא מרגישים את החיסרון של המים. זה לא יהיה ככה. מה? זה לא יהיה ככה. מרגישים? לא שומע. זה לא יהיה ככה, מה לא יהיה ככה? התפלת מים תראה מיסים, קוראים מאוד. עובדה שמטפילים מים. כל הזמן מטפילים. לא, וזה לא איכות. אבל כן מרגישים, אמר. בכל אופן, לא זה הנקודה. לא ימותו מצמא. מה שכן, זה שלא יורד גשם, כתוב בנבואת משה רבינו עליו השלום, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. וזו הבעיה הגדולה. שכשלא יורד גשם, זה בא לומר, וחרה אף השם בכם, השם ישמור. וזה נורא והיום. והיו צריכים לצעוק ולבר, כמו יש לנו ככה בעל מה לצעוק, שכבר לא זוכרים מה צריך לעשות. אנחנו בבעיה גדולה מאוד, בבעיה גדולה מאוד. לא יורד גשם. ובאמת, אנשים בכל העולם רואים ושומעים את הדבר הזה שהתפללו עלינו. ארץ ישראל פה. סתם אני, למה לא הכריז על מה? הרב אוזנר ביקש. היום אמרו לי, בעצרת, אחרי התהילים, או אחרי, יהיה מנחה, ואחרי מנחה, כל הקהל, הרב אוזנר ביקש שכל הקהל ביחד יגידו, יגיד וענינו. מה יגיד? וענינו בורא עולם במידת הרחמים. כבר שמעתי לפני כמה שבועות שהרב אוזנר אמר, יגיד וענינו. כן. והתפללתי כמה פעמים בעניינים שאמרו עליהם. לא, בסדר. עכשיו, חוץ מזה, בעצרת, אמרו לי היום שהרב אוזנר ביקש שבעצרת יגידו, ואחרי זה בעצרת גם יהיה תהילים, ואחר כך, עכשיו דנים, אולי בכל זאת, יגידו סליחות גם כן. למרות שזה ראש חודש, יש במשנה ברורה משהו על זה, אז היום עוד פעם יקריאו את זה לרב שטיינמן, אז הוא אמר שאולי יש לחלק משהו, ושישאלו את הרב אוזנר מה לעשות. אז אולי כן יהיה סליחות. בכל אופן, אנחנו בעניין של הגשם. אז בספר, כאן שולח מי זה אביאל, הרב אביאל בוארון ממעלות, אומר שבספר טעמי המנהגים מביא בשם ספר באר משה מהרב הצדיק רב מוישה אליוקים, שבזמן הבעל שם טוב פעם אחת נעצרו השמיים והיו גוזרים תענית וזעקו בתפילה ובתחילים הרבה ולא נענו, וראה ביניהם הבעל שם טוב איש אחד מעם הארץ ומפשוטי העם, והיה אומר פרשת קריאת שמע, וכשהגיע לפסוק ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, היה אמור בבכייה וזעקה ובכוונה גדולה. שאל אותו הבעל שם טוב, מה יש לך לבכות כאן? אז הוא אמר שהוא מתפלל, מה התפילה שלו? שהשם ועצר מלשון לסחוט, ושיסחט את השמיים, ולא יישאר בשמיים אפילו טיפה אחת, הכל ירד לארץ. ככה הוא הבין את זה, הוא היה עם הארץ, אבל ככה הוא, מכל הלב הוא התפלל. שאל אותו הבעל שם טוב, מה הייתה כוונתך באומרך הפסוק הזה? והשיב לו שהיה מכוון שהשם יתברך יעצור ויסחוט את השמיים העליונים על דרך עצירת הזיתים והענבים, ואז לא יהיה מטר כלל למעלה בשמיים, כי אם שירד הכל למטה בארץ. ונענו כל העם על ידי תפילתו זאת, וירד להם הגשם לברכה. אבל הנושא היותר, זאת אומרת, זה בסדר, סיפור, אבל יש רש"י. הרש"י הוא מפורסם ותמיד נעים לחזור עליו כי זה מדרש מאוד מאוד יפה. הרש"י אומר, מה זה כאייל תערוג על אפי כימיים? אייל זה זכר ותערוג זה נקבה. אז זה זכר או נקבה? מה הולך כאן? אומר על זה שהאיילה, כשיש בעיות שאין מים, לא יורד גשם, אז באות כל החיות בג'ונגל. סליחה? לא שומע. איך אומרים אתה? יערוג זה גוף שלישי, זה לא גוף שני. לא. נכון, מדברים על האייל בגוף שלישי, אייל יערוג. זה גוף שלישי, והאיילה זה גוף שלישי. אבל חוץ מזה, מה זה משנה? זה מדרש שרש"י מביא אותו. אז אומר הרש"י בשם המדרש, שהאיילה הזאת, בעיות אליה החיות כשאין מים, והיא מתפללת, ואז... איך היא מתפללת? היא עושה גומה קטנה בתוך האדמה, והיא שמה את הראש שלה בפנים, וככה היא מתפללת. ו-
ועכשיו יש לה איילה עוד תכונה, יש לה צער גדול מאוד בלידה בגלל שהרחם שלה צר. ואז כשהיא צריכה ללדת, הקדוש ברוך הוא שולח נחש יקיש אותה וככה היא יכולה ללדת. עכשיו מה יקרה אם היא באמצע לידה ויש לה צער נורא והחיות באות שלה ואומרות לה תתפללי עכשיו. אז היא עוזבת את הצער שלה ומתפללת. היא עושה את עצמה כמו זכר. על זה נאמר, כאייל תערוג על אפיקי מים. היא עוזבת את הצער שלה כאילו שהיא זכר ולא נקבה, ותערוג, היא מתפללת על העניין שירד גשם. עד כאן בעניין הזה, ויהי רצון שהשם ישמע תפילתנו ויוריד הרבה גשם, ונזכה לראות ישועות גדולות, וגם בכלל וגם בפרט, אצל כל אחד ואחד. אמן. שמה? הלאה. מוריי ורבותיי, שבוע שעבר הבאנו בשם הרב סלומון, נדמה לי, שלוש אפשרויות איך אפשר יהיה להניח תפילין בשבת. אפשרות אחת אמרנו, אם הוא מצא תפילין מחוץ לתחום. אפשרות שנייה, לא אחים, עזוב את האחים עכשיו, מה האפשרות השנייה הייתה? אם הוא... ספק, הוא לא יודע מה... הוא לא יודע, הוא לא יודע, הוא ספק, יש לו ספק, הוא במדבר, הוא לא יודע אם שבת או לא שבת, אז הוא יניח גם בשבת שלפי חשבונו, הוא יניח תפילין. והאפשרות השלישית הייתה תרום השדה של שאומר שאם מתו אחד מחמת מילה ולא מלו אותו, אז יש לו רק עוד אחד, אז הוא יניח גם בשבת. ככה בשם התרום השדה של. צלצל אליי אברך אחד, לא יודע את שמו, והוא אמר לי ש... יש לו, ודיברנו על זה, שזה, שאלו אותי, זה להלוכה? ואני אמרתי, מה נפקי מיני? למה מה נפקי מיני? אתם מכירים מקרה שמישהו שלא נימול בגלל שאחיו מתו? אין דבר כזה היום. ברוך השם. צלצל אליי האברך הזה ואמר לי, יש נפקי מיני. יהודי שבא מרוסיה, לא יודע מימינו או משמאלו, אף פעם לא עשו לו ברית מילה, לא כלום. ופה, הוא התחיל לשמוע קצת יהדות. דיברו איתו העין, דיברו איתו הער, שבס קוידש, קיבל על עצמו עול מצוות. ועדיין, הוא לא נימול. האם הוא יצטרך באותה שבת להניח תפילין או לא? זה כבר נפקי מיני למייס. אמר לי אותו אברך, אז אני אבדוק. הוא חזר אליי אחרי זה, והוא אמר, בתרום השדה שבכלל לא כתוב ככה. הנה התרום השדה שנסתכלו בעמוד 5. תרום השדה של סימן קוף חט לפי טעם סמג. מכוח שני עדים, מי שמתו אחד מחמת מילה יניח תפילין בשבת. נראה דאין לחלק כלל בשביל טעם זה. זאת אומרת, נכון שמי שמתו אחד מחמת מילה, אז לכאורה לפי הטעם היה צריך להיות שיניח תפילין. זה לא נכון. אז הוא אומר לא, למה לא? דמפורס מג דרך אגדה באלמה. ולא מחלקינן משום אותו טעם, כי עד האמרין על פרק המפלת, אמרה תורה מילה לשמונה, פירש רשי אבל לא לשבעה, הוא מפרש הטעם שלא יהיו הכל שמחים ואביו ואמו עצבים, פירוש שהם אסורים בתשמיש המיטה. ולפי זה, אם ילדה בזוב שצריכה שבעה נקיים, לאחר שבעתים היא לידה, וכיסל כדדך שיהיה בן אמו ל-14, וכאלה רבות בתלמוד, אומרים לך איזה סיבה, אבל לא מתכוונים שזה ישנה את הדין. ולכן, גם פה בוודאי שגם אם מתו אחד מחמת מילה והוא לא נימול, בוודאי שלא יניח תפילין בשבת. תיקון נוסף לשיעור הקודם, היה כאן מישהו שניסה לחשבן את הגימטריה, אתם זוכרים? מי זה היה, אתה? מה כן? זה אתה היית? יופי, אז הבעל הבית... הרב, שיהיה בריא, הרב בוקרה, הוא באמת מתקן את הגימטריה. הוא כותב תודה רבה וישר כוח לחברים ששמו לב. אבל הוא מתקן את הגימטריה, והיה כמו שאזכור לדעת בני ישראל, עולה בדיוק לגימטריה של מבחן האחדות שלנו, הוא ביום למחרת, למחרת כיפורים. לא, שזה אתה פה, שאני אבדוק. אתה יודע שאתה פה, עכשיו הוא יזהר. אתה יודע, בלי קשר לזה שהיה פעם בדחן, שהיה בא לחתונות, והיה אומר גימטריות, מה השם של החתן, מה השם של הכלה, ת,
תכף מתחיל גימטריות וזה. היה אחד שרצה לחכות אותו, אבל הוא לא היה כזה כישרוני. אז הוא הלך לחתונות, הוא אמר, אני יכול להגיד גימטריות. אמרו לו, נו, תגיד, איך קוראים לחתן? שלמה. איך קוראים לכלה? בילה. שלמה ובילה. בגימטריה יוצא, יבורך לך השם וישמרך, יואר השם פונו ולכו ויחונקו, איסו השם פונו ולכו ויוסף לך שולוים, וסוף ושמי בני ישראל, ואני אברכם. אמרו לו, הלו, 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 איפה הגעת? הוא אומר, מה? בדיוק, בדיוק. יהיה ברווח, למה לא? למה לא? לא, אבל במקרה הזה, הרב בוקרה נאמן עלינו, שהוא תמיד עושה את הדברים זה, במקרה יצא שם איזה, אבל באופן כללי זה לא ככה. טוב, אנחנו ממשיכים. יש לכם פה סיפור יפה על אלה פקודי, הפקודי זאת אומרת התרומות שנתנו למשכן, ויש כאן סיפור יפה על גברת נאי, גברת נאי שהיה לה קופסת עוגיות מעניינת מאוד, שבתוכה היא שמה כספים שמזה היא עזרה הרבה לצדקה. הסיפור הוא יפה מתוך הספר למען החי ורעי, ואתם תקראו אותו... איפה? לא חייבים, העיקר לא פה, לא דווקא בבית. כן, אלה פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה. אשר פוקד על פי משה. אומר רש"י, המשכן משכן שני פעמים, רמז למקדש שמתמשכן בשני חורבנים. שואל על זה הרב אמש. הרב אברומוישה שוורץ, הרי אין מערבים שמחה בשמחה, כל שכן עצב בעצב. למה הוא מזכיר כאן את שתי החורבנות, את שני החורבנים, למה הוא מזכיר אותם בבת אחת? אומר על זה הרב אמש דבר מאוד עצוב. הוא אומר, תדע לך שכל החורבן של עם ישראל מתחיל מזה שמלגלגים על צדיקים. באו על משה רבינו, התחילו להגיד שהוא שמן, התחילו להגיד שהוא גנב, התחילו להגיד כל מיני דברים, מזה התגלגל כל החורבנות. באה התורה לומר, אלה פקודי, מאיפה הגיע הפקודי הזה? כי משה רבינו שמע שחושדים בו שהוא גנב. ברגע שהגיע הדבר הזה, אז פקודי המשכון, משכון, תדע לך, שני בתי מקדש נחרבו בגלל הדברים האלה, ונקרא את זה בלשונו הזהב, ויש לומר שרמזה לנו התורה שכל החורבנות מתחילים מדבר אחד, מלגלוג על הצדיקים. כאשר מתחילים לחלוק עליהם ולהבין יותר מהם, זו הסכנה הגדולה, ומזה מגיעים לכל החורבנות. אמנם בית המקדש נחרב בגלל ג' עבירות החמורות או שנאת חינם, אך תחילת הירידה, כשלא שומעים למדריכים ולרבנים, אלא לרב העצמאי, הוא היצר הרע. והוא כבר מוביל לכל הדברים הללו. זהו. אומרת התורה, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. מה זה העדות? אומר הרב, מאיר ליבוש, המלבי, שהעדות היא על ידי זה ששרתה שכינה במשכן. אם היה משהו גנוב במשכן, לא הייתה שורה שם שכינה. וזה אני רוצה להגיד לכם, אולי הזכרתי את זה כבר בשבוע שעבר, אני כבר לא זוכר אם כן או לא, אבל הרב דוב לנדו, ראש שיבת סלבודקה, שיהיה בריא, אז הוא אמר לי שרב מוישי יהושע לנדו, שהיה מתלמידי החזון איש, לא קשור אליו בכלל, אבל אותו שם. רב מוישי יהושע לנדו, שהיה מתלמידי החזון איש, מהחבור של רב חיים ברים, היו חסידים אז שנדבקו לחזון איש, ותלמידי חכמים גדולים, אז הוא התחיל לבוא כל יום לבני ברק, הוא היה ירושלמי. אז יום אחד החזון איש אמר לו, נו, נהיית כמו בני ברקי. אז הוא אמר לו, הוא הבין שהחזון איש נותן לו ביקורת. אז הוא שאל, הוא אמר ככה, בעצם יש הרבה אנשים שיודעים שאני מקורב, סיפרתי את זה. בסדר? אבל הרב לא עבר על בלטוסיף. אז רק נחזור על זה. אז זאת אומרת, נסיים את הסיפור. אז
אמר, יש הרבה אנשים שיודעים שאני מקורב, ויש צרות ויש בעיות, אז רוצים מצווה וברכה, אז לכן אני בא. אבל אם הרב אומר שזה ביטול תורה, אז אני לא יבוא יותר. אמר לו החזון איש, תורה זה לא חוכמה, תורה זה נשמה. וממילא, לעשות טובה ליהודי, זה חלק מהעניין של תורה, סייעתא דשמיא. אם יש כזאת סייעתא דשמיא ששרתה שכינה, ששרתה שכינה, אז אין ספק שלא היה פה שום דבר גנוב. וזה העדות, משכן העדות, אומר המלבי. מה העדות? עדות שוודאי שהכל היה בסדר. תודה לרב דוד שמואלי ששלח את המלבי הזה. המשכן רבותיי, אלה פרודי המשכן, רמז לשני בתי המקדשות, כך רש"י אומר, והרב אביאל בוארון אומר דבר נחמד. טוב, זה חלק הזה כבר כתוב, שהמשכן בגימטריה 415, פלוס חמשת האותיות המשכן, יוצא 420 כמניין השנים שעמד בית שני. משכן בגימטריה 410 כמניין השנים שעמד בית ראשון. אז יש לנו פה את שני הבתים. המשכן זה הולך על בית שני, משכן זה בית ראשון. ועל זה אומר בוארון, כן? אומר שהבית השני על מה נחרב? על שנאת חינם, שזה בא מלשון הרע. אלה פקודי המשכן, אלה ראשי תיבות, אבק לשון הרע. משכן העדות, משכן זה בית ראשון, על מה הוא נחרב? ג' עבירות החמורות, עדות ראשי תיבות, עין זה עבודה זרה, ד' זה דמים, שפיכות דמים, ותו תועבה, זה גילוי עריות. הנה הרמז על שלושת הדברים. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה, ממשיכה התורה ובצלאל בן אורי בן חור, למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה השם את משה. אומר הרב מעשי דוד, הרב רבדוביץ' טרן זצ"ל, אומר, למה התורה אומרת ובצלאל בן אורי בן חור? ידוע ומפורסם שאם משה רבינו היה בונה את בית המקדש, לא היה נחרב. אם משה רבינו היה בונה את המשכן, לא היה יכול להיחרב. אבל אז זה לא היה טוב אם לא היה יכול להיחרב. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? אלה פקודי המשכן, משכן העדות, והכוונה לחורבן שתי בתי המקדשות. אבל מאיפה זה בא? ובצלאל בן אורי בן חור עשה. אם היה משה רבינו עושה, זה לא היה קורה. הלאה, יש לכם פה סיפור נחמד ממצבל, סיפור קצר, ואחר כך אומר הבייס הלוי, אלה פקודי המשכן וכל הפרשה הלאה נכתבה כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה. אומר הבייס הלוי, מה זה קשור? הרי המשכן בא לתקן את חטא. העגל. העגל. העגל איך נוצר? אמרו שמשה מת. שהם אמרו שמשה מת. נו, אז מה אם משה מת? הבעל שם טוב מת? כן. המגיד ממזריץ' מת? כן. אז מה? אז היהודים התחילו לעבוד עבודה זרה? גם משה רבינו מת. אז מה קרה? אז הסברנו בפרשת כי תישא. הברוך הראשון היה שכשמשה רבינו הם הבינו שהוא מת, אז הם באו לאהרון ואמרו לו מה לעשות. הם לא שאלו אותו מה לעשות, הם אמרו לו, קום, עשה לנו אלוהים. זה היה הברוך הראשון. ואחרי הברוך הראשון, הוא אמר להם, בסדר, לכו תביאו את הזהב מאוזני נשיכם, ואת זה הם לא היו מצליחים להביא, ולא היה נהיה עגל. אבל הם הבינו יותר טוב והביאו את של עצמם. זאת אומרת, היה פה שתי עבירות. העבירה האחת שהם באו להגיד לרב מה לעשות, והעבירה השנייה שאחרי שהרב אמר להם מה לעשות, הם היו יותר חכמים והבינו לבד מה לעשות. וזה נהיה עגל. מה? כן. עכשיו הוא מוסיף הרב בירנבוים בשם הרב קרליץ שאמר אז את הוורט הזה שהם הבינו יותר טוב מהארון, לא רב ניסים, הבן של רב ניסים. הבנו שזה נציב דומה לזה, כן? אבל הוא מוסיף ש... למה הם עשו את זה? כי הם הבינו באמת יותר טוב מהארון, מפני שבאמת הם הבינו שיש להם מידע שלארון אין.
איזה מידע? שהם ראו את המיטה של משה רבינו, שמוליכים אותה המלאכים. בכל אופן רבו ישי, אז התיקון לחטא הזה מהו? התיקון לחטא הזה מהו? מעכשיו אני לא מבין כלום, אלא הכל כאשר ציווה השם את משה. כאשר ציווה השם את משה, כאשר ציווה השם את משה. איך אמר פעם רבי נפתולי מרופשיץ? אמר פעם רבי נפתולי, קורח שפיקח היה, מה רע לשטות זו? מה פירוש מה רע לשטות זו? לאיזה שטות? להיות פיקח. מי ביקש ממך להיות פיקח? קורח שפיקח היה, מה רע לשטות זו? איזה שטות? להיות פיקח. למה אתה פיקח כזה? תהיה מה שאתה, תעשה מה שאמרו לך, ודאי. מה אתה, הוא יודע יותר טוב, הוא מבין, שויטה. בשביל מה? וכוח שפיקח היה מה רע לשטות זו, השטות זה להיות פיקח. וכשגם כן הוא אמר פעם, נפתולי מרופשיץ, אמר פעם ש... נו, שכחתי מה רציתי להגיד. כן, הוא אמר שיש מצווה בתורה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. אל תהיה חכם יותר מדי גדול. אבל אמר, אתה יודע כמה חוכמה צריך כדי להיות תמים? כמה חוכמה צריך כדי להיות תמים? אז זה אומר רבי סלייבי, התיקון לחטא העגל, שנהיו יותר מדי חכמים, התיקון הוא כאשר ציווה השם את משה. עכשיו יש לי חידה, רבותיי, חידה שלא כתובה היום בחוברת, אבל זו חידה נחמדה מאוד. נראה מי ידע את זה, מי שידע יכול לקבל... כמה? אתה מחלק את הנקודות שאתה ככה מפזר אותך בשישיות? מיליארד דולר. שלוש נקודות. אה, זהו? שלוש. אם אתה רוצה להוסיף עוד שלוש, אתה תיתן את זה משלך. ובכן, השאלה היא, מה המשותף בין דוד המלך, משה רבינו ויצחק אבינו? בבבבם. כל אחד נקודה. איזה שאלה. כולם מתו מברכת. ששלושתם היו חלק מרגל במרכבה. יש עוד אחד, אבל תעשי פה. מה הקשר, מה המשותף בין אברהם, מה אמרתי? דוד המלך, משה רבינו ויצחק אבינו. מה שלושתם? נין, לא דיברנו על יעקב בכלל. נין, נין. מה, מה? מלך המשיח, איך הוא קשור ליצחק אבינו? אז כבודו אומר משהו יפה מאוד, על פי הבעל הטורים בסוף פרשת תולדות, יש כזה בעל הטורים, זה נכון, וזה יפה מאוד, אבל זו לא התשובה הנכונה. למה? לגבי משה? למה זה לא התשובה הנכונה? כי לא לזה התכוונתי. התשובה הנכונה, רבותיי, קשורה לליצנות. על יצחק אבינו ליצני הדור היו אומרים שמאבימלך התעברה שרה. על משה רבינו הליצנים אמרו שהוא גנב, ועל דוד המלך כתוב שהליצנים היו הולכים ואומרים מתחת לחלון שלו, אחד צועק לשני, מוישה, מתי ימות המלך? והוא צועק לו חזרה, יעקב, מה אכפת לך שהוא חי? הוא אומר לו, מוישה, אני כל כך רוצה בית מקדש, אני כל כך רוצה בית מקדש, והשם אמר שעד שהוא לא ימות לא יהיה בית מקדש, מתי ימות המלך? הוא אומר לו, אתה צודק יעקב, הלוואי שימות עוד היום. זה היו ליצנים. אבל אמר אהרון גם קשור. לא, ממש לא. יש לי הקלטה. לא אמרתי. אמרתי דוד, יצחק ומשה. ליצנים. זאת אומרת שהליצנים עשו להם. עכשיו, אני רוצה רק לבאר נקודה. הרי זה באמת, המשוגנר הזה שאמר על משה רבינו שהוא גנב, הוא היה צריך להיות ממש באשפוז הרי. אתה מבין על מי אתה מדבר? בכל ביתי נאמן הוא, קדוש ברוך הוא אומר עליו. הבן אדם הזה, הוריד את התורה מן השמיים, ואתה מבין שאם הוא היה גנב, זה בכלל לא היה מתחיל. התורה זה לא חוכמה, זה נשמה. על מה אתה מדבר בכלל? לעמוד במידה שלו. אבל, או, התשובה היא, כל אחד רואה את העולם לפי המושגים שלו, ודיברנו על זה מאה פעם, שהחוצנים, סיפרתי לכם את זה על החוצנים, כן? לא. אתם יודעים מה זה חוצנים? חייזרים.
אלה שחי זר, חי זר, חוצנים, הם גרים על המאדים, שמעת עליהם. אז זה, לא משנה אם זה כן או לא, אבל זה בשביל הסיפור. אז החוצנים, יום אחד, עשו שם אספה גדולה על המאדים, והחליטו שהם חייבים לדעת מי זה הדתיים האלה, דיקרי חרדים, שמשגעים את כל העולם. מי זה? לקחו שני חבר'ה רציניים, אמרו להם, תיסעו בחללית לכדור הארץ, תביאו לנו פה שניים, שנראה מה זה החרדים האלה, דתיים, אמרתם, תביאו. אמרו החוצנים השליחים, אמרו, אנחנו מוכנים ללכת להביא, רק תגידו לנו מה להביא. אמרו להם, תביאו דתיים. דתיים, דתיים, אבל תגידו, איך, מה הקריטריונים? אמרו להם, תביאו שניים הכי דתיים שיש, אלה עם הספודיקים ששותים לחיים. אמרו, אין בעיה, נביא. חזרו אחרי שבועיים, הוציאו מהחללית, שני קוזאקים רוסיים, עם שטריימלך, ושותים לחיים. בדקו אותם וזה, התברר שזה לא זה. הם בכלל, לא רק שהם לא דתיים, לא יהודים בכלל. טוב, אז זה לא דתיים. אמרו, עכשיו תלכו עוד פעם, תביאו את תנו לנו את הקריטריונים. אמרו, אתה יודע מה, עזור אותך עם שטריימלך, תביא שתי נשים הכי הכי צנועות, זהו זה. חזרו אחרי שבועיים, הביאו שתי ערביות מערב הסעודית עם רעלות, צנועות. התברר שגם זה לא זה. אמרו להם, די נוער, פעם תביא, מה להביא? אתה יודע, לכו תחפשו שניים זורקים אבנים. הלכו, הביאו שני ערבוצ'ים שם מעזה, זורקים אבנים. הקיצר, מה התברר? שהכל מה שאתה רוצה יש, רק אתה צריך להגדיר. כשאתה אומר דתי, למה התכוונת? מה זה אומר דתי? מה האסוציאציה? מה זה אומר? כשאתה אומר, כל דבר, כל הדבר בנוי, מה יש לך פה, על מה המערכת שלך בנויה. ולכן, מוריי ורבותיי, אדם שכל המערכת שלו בנויה על אינטרסים, הוא לא, אתה יודע, יש אנשים כשהוא שואל אותך, מה שלומך? אתה לא עונה כי אתה כבר מחכה לשאלה הבאה. זה היה ברור, זה רק הקדמה. כי אם זה לא היה עם אינטרס, הוא לא היה שואל אותך מה שלומך. כי לא מעניין אותו מה שלומך. יש אנשים כאלה, שאתה אומר, הוא אינטרסנט. אז אני פעם שמעתי אחד אומר לאבא שלו, אבא בוא נלך לבקר, הוא עבר תאונת דרכים. אז אבא שלו שאל אותו, מה יש לך איתו? אתה לא מכיר אותו בכלל. הוא אומר, כן, אבל יש לו קשרים בעירייה. זה הבן אדם שאני שמעתי אותו אומר, שכל הרבנים אינטרסנטים. למה? כי פשוט הוא מדבר, הוא ככה רואה את העולם, מה אתה עושה? זה הכלים שאיתם הוא משתמש. אתה לא יכול להגיד לו, תשתמש עם כלים אחרים. זה הכלים שאיתם הוא משתמש. זה הכלים, הם עקומים, אבל זה הכלים. לכן אמרו חז"ל, כל הפוסל, במורו פוסל. מה פירוש? כולם גנבים. כולם גנבים. בסדר גמור, אתה הרי לא מכיר את כולם. אתה בסך הכל אמרת על עצמך שאתה הגנב. ולכן, כל הפוסל, במומו פוסל. הבעל שם טוב אומר, משהו יפה מאוד, כתוב במסכת נגעים, שכל נגעים אדם רואה. של אח שלו, של אחותו, של הבן שלו, חוץ מנגעי עצמו. זה הוא לא יכול להסתכל. הוא לא יכול להחליט אם זה נגע או לא נגע, הוא לא יכול להחליט אם זה טמא או טהור. זה מחלוקת שם, אבל זה הדעה. בכל אופן, הבעל שם טוב אומר, אפשר לנקט את זה גם קצת אחרי. כל נגעים אדם רואה חוץ, זה מנגעי עצמו. כל הנגעים שאדם רואה אצל השני, אתה יודע מאיפה זה? זה בא מאצלו. כל נגעים אדם רואה חוץ, מנגעי עצמו. ומילא לפי זה, כשאדם שהוא אינטרסנט, שלא זז אצלו כלום בלי שיהיה לזה, הוא רואה משכן. יפה מאוד. כמה זמן לקח לבנות את זה? אמרו לו, בערך חצי שנה, ממוצאי יום כיפור עד ראש חודש ניסן. מה מחזור הכספים? 10 מיליארד. יפה מאוד. וכמה, מי עשה את זה? משה? יפה. וכמה הוא לקח? לא, הוא לא לקח. ברור שהוא צדיק. אני הייתי לוקח כך וכך, הוא בטח לקח רבע מזה, אבל לא לקחת. אתה יודע שמשה רבינו לקח? הוא לא יודע. רק הוא, אין לו כלים להבין שיכול להיות שלא יעשה את זה באמת בהתנדבות. לא, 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 לא יכול להיות. לא, אין לו כלים להבין את זה. מה אתה עושה? וזה הסיבה שמשה רבינו נתן את החשבון של עגל פקודי. רק אני שואל, אם זה באמת ככה, אז מה צריך לתת דין וחשבון? צריכים לספור את האנשים האלה? צריכים להתייחס אליהם בכלל? חבורת ליצנים. אדם שאומר על משה רבינו גנב, צריך להתייחס אליו. התשובה היא, זו כוחה של ליצנות. זו כוחה. אליהו הנביא עומד בהר הכרמל, אחרי שנביאי הבעל
400 נביאי בעל, שחטו את הפר, עשו, הבעל עלינו, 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 לא נהיה כלום. אחרי צהריים הם התייאשו, ואז אליהו הנביא ניגש, עשה הכל, ואז הוא אומר להתפלל, ענני השם ענני. מה ענני השם ענני? ענני שתרד אש מן השמיים, וענני שלא יאמרו מעשה כשפים. מה יאמרו מעשה כשפים? מה יאמרו מעשה כשפים? אחרי כל מה שהיה פה היום? התשובה היא, זה כוחה של ליצנות. אחד יגיד שזה מעשה כשפים, וכולם יגידו לו, אבל הוא אמר, יהיה כבר מישהו שיאמין לו, ויגיד, אתה יודע, אבל צריכים לבדוק, זהו, זה כבר יש שתי שיטות, כבר זה, זה כבר, שתי דעות, הוא אומר ככה, הוא אומר ככה, זה גם, נגמר הסיפור, זה כוחה של ליצנות. לכן משה רבינו היה חייב להתייחס לזה ולהגיד, רבו ישאי, הכל בסדר. אני אתן לכם דין וחשבון. זה כוחה של ליצנות. הוא אמר, אז אם הוא אמר, זהו, כבר יש פה שתי דעות. חזרה לענייננו, אנחנו בעמוד 17, בעמוד 18, סליחה, הליצנים שצחקו על דוד המלך ואמרו שהוא, מתי הוא ימות? מתי הוא ימות? מה יש? אני רוצה בית מקדש, אני רוצה בית מקדש. אני אומר, מתי ימו, אני רוצה בית מקדש. אמר דוד המלך, הם חושבים שהם מצערים אותי? שמחתי באומרים לי בית השם ללך. מסביר על זה הרב שוט מקאצ'י, השם הרב מייזליש. מה יש לו לשמוח שהם אמרו ככה? הוא אומר, כשאדם עובד את השם, והוא רוצה להיות בטוח שהוא הולך בדרך הנכונה, שיסתכל מה הליצנים אומרים עליו, זה הכל. אם הם אומרים שהוא בסדר, שיחשוש מאוד מאוד. אבל אם הליצנים צוחקים עליו, המצב בסדר גמור. כשדוד המלך שמע שהליצנים עושים צחוק מהבית השם נלך, הוא כל היום דיבר על בית מקדש, שהליצנים עושים צחוק מבית השם נלך, הוא אמר, ברוך השם, שמחתי בו, אומרים לבית השם נלך. סימן שהמצב טוב. אם הם צוחקים ממני, אז אני במצב טוב. אנחנו בעמוד 24. לא, 27. עמוד 27, הרב בועז בר דיין שלח את רבי יוסף שאול נתנזון. מה דילגנו? מה? דילגנו? כן. רבי יוסף שאול נתנזון שואל, בשביל מה הפירוט הגדול הזה של כמה קרשים וכמה אדנים וכמה זה וכמה זה? תכלס, היה משכן וגמרנו, מה אתה? בן אדם בונה בית, אז הוא אומר, הכנסתי פה, זאת אומרת, אתה רואה את הבניין הזה? יש פה ככה, יש פה כך וכך שקי מלט וכך, מי זה מעניין? יש בית, זה העיקר. למה פה הפירוט על כל דבר ודבר? אומר רבי יוסף שאול נתנזון, זה בדיוק ההבדל, כשאתה בונה בית, התכלס זה הבית. למה? אתה רוצה שיהיה לך איפה לשים את הראש, נכון? אתה רוצה שיהיה לך איפה לשכים את הילדים, זהו זה. אבל במשכן, הקדוש ברוך הוא צריך את הבית, למה הוא ביקש? הוא רצה שבני ישראל יתנדבו. אז מה התכלס? הנדבה. לכן הוא אמר, נתנו את זה, נתנו את זה, נתנו את זה. כי זה היה התכלס, לא התכלס זה הבית. ובצלאל בן אורי בן חור למתי יהודה עשה, אומר על זה הרב רבינו בחיי, תסתכלו בעמוד 28. ובמדרש, ובמדרש, בצלאל ואוהליאב היו האומנים הבקיאים שבכולם. בצלאל משבט יהודה שנקרא גור אריה, ואוהליאב משבט דן שנקרא דן גור אריה יזנק מן הבשן. ולמה צריכים את שתי האריות האלה? כי המקדש היה דומה לאריה, שכן מצינו ההיכל צר מאחוריו,
ורחב מלפניו, ודומה לאריה. כדכתיב, הוי אריאל אריאל, קריית חנה דוד. ובאריה נענשו שנאמר, מי זה עלה אריה מסובכו מי זה? נבוכדנצר. ובאריה עתידין להתמשל בזמן הישוע שנאמר, והיה שארית יעקב בגויים, כאריה בבהמות יער. מי זה אריה בעתיד לבוא? אריה? זאת אומרת, זה לא דוד המלך. שבט יהודה, אריה. וגם על זה תודה לרב דוד שמואלי שהפנה את תשומת ליבנו לזה, ואנחנו עוברים לאדנים. בקע לגולגולת מחצית השקל בשקל הקודש, והיא מעט כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, מעט אדנים למעט הכיכר, כיכר לאדן. אומר הרב רבי יוסף חיים ברון או ברון, מהספר בריח התיכון, אומר שמעט האדנים האלה הם כנגד 100 ברכות בכל יום. מה הקשר? אומר הרב ברון, בשלוש מקומות נצטווינו על העניין של 100. יש לנו 100 ברכות, שהטור כותב שזה תקנת 100 ברכות נולדה בגלל מה? שהיה מגפה בעם ישראל, והמאה ברכות עצר את המגפה. אחר כך יש לנו את העניין של קטורת. מה הקשר בין קטורת למאה? אומר הרב ברון, הרמב״ם בתמידין ומוסופין כותב כמה מקטירים ממנה בכל יום, משקל 100 דינרים. 50 בבוקר ו-50 בין הארבעים. אז יש לנו גם פה 100. והקטורת עוצרת את המגפה שנאמר. פרשת קורח, נכון מאוד, הייתה מגפה, ואהרון לקח את הקטורת ועצר את המגפה. עכשיו יש לנו פה את הדבר השלישי, זה האדנים. היה, עשו ממחצית השקל, עשו מזה את האדנים, והיו לנו 100 אדנים. עכשיו, על מה מחצית השקל בא לחפר? על חטא העגל. ומה זה חטא העגל? חטא העגל הייתה מגפה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, ויקחו לי אומר כי תישא הראש בני ישראל ונתנו איש כופר משול השם יפקוד אותם לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל אז מחצית השקל עושים מזה 100 אדנים ו100 אדנים נועד לעצור את הנגף אז כל המאה הזה תמיד עוצר את הנגף כל המגפות נעצרות על ידי 100 זה אומר כוונת בעל הטור אם אומר הרב ברון שתקנת 100 ברכות בכל יום היא כנגד 100 אדנים כי יפה כוחם של 100 ברכות למנוע את המגיפה והיא כנגד 100 אדנים שגם בהם נמנעת המגיפה גם במחצית השקל ולא יהיה בהם נגף וגם שזה בא לחפר על חטא העגל שבו היה נגף ולא יהיה בהם נגף ההסבר הוא כמובן, אומר הרב ברון, שכאשר אדם מתחבר אל השם, שום נזק בעולם לא יכול להיות לו, וזה העניין של 100 ברכות, זה החיבור עם הקדוש ברוך הוא, ולכן זה עוצר את המגיפה. עכשיו, כתוב, ואת האלף ושבע מאות וחמישה ושבעים הסבבים לעמודים וציפה ראשיהם וחישק אותם. איפה הבעיה כאן? שימו לב. ואת האלף ושבע מאות וחמישה ושבעים. מה? אם אתה מתחיל מלמטה, אז אתה אומר חמישה ושבעים, שבע מאות ואלף. אם אתה מתחיל מלמעלה, אז אתה אומר 1775. אבל להתחיל 1700, חמישה ושבעים, אפס משהו קרה פה. אפס מה שהוא קרה פה. מה, השאלה היה לבד יפה. אין שום בעיה. 75 צריך להיות. זה לא צריך להיות ככה. 75. או 1775, או 570, 700 ו-1000. אבל באמצע להחליף זה לא מתאים. אז הסבר אחד, אמרו לי היום, הסבר שלא ידעתי אותו, ולא אמרו לי בשם מי, אבל זה מאוד יפה, אם אתה לוקח את כל האלף בית, אתה אומר ככה, א' ועוד בית זה שלוש. השלוש ועוד ג' זה שש. ג' ועוד ד' זה עשר. עשר ועוד ה' זה 15.
15 ועוד ו' זה 21. 21 ועוד ז' 28 ועוד ח' 36. 36 ועוד ט' 45. 45 ועוד י' 55. ועוד ח' 75. ועוד ל' 105. ועוד מ' 145. ועוד נ' 195. ועוד ס' 255. ועוד ע' 325. ועוד פ' 405. ועוד צדי 495. ועוד ק' 595. ועוד ר' 795. ועוד ש' 1095. ועוד ת' 1495. ועוד חפס סופית זה 1515. ועוד מם סופית זה 1565. ועוד נון סופית זה 1555. ועוד עכשיו מה הגענו? נון סופית. נון סופית. אז זה 1595. לא. למה? 1595. ועוד פי סופית. 1775. 1775. לא, לא, לא. כן. מה זה יותר? 1575. פי סופית וצד סופית. זה 1775. כל החשבון עשיתי עד שהתבלבלתי במילה האחרונה. לא משנה. זה בסדר. בדקנו את זה היום. הדק היטב היטב הדק. זה יוצא 1775. אז זה הכוונה. מה זה קשור? עכשיו זה שאלה טובה, מה זה קשור? קודם כל, החידוש הוא יפה, לא? זה 1975. אתה רואה? איזה אותיות? רגע אחד, תן לגמור את הוורד, שנייה אחת. 1775 זה את ה-1775 עשה ווים לעמודים. לעמודים של התורה, מזה, זה האותיות, מזה הוא עשה את כל התורה. הסבבים לעמודים, וציפר השם וחישק אותם. יפה מאוד. הרב הופמן, זה בסדר, ככה זה הולך אבות. לא, אבל אבות, מה? הסבבים לעמודים, שמזה הוא כתב את כל הספר תורה. זה שמעתי היום אחרי צהריים. מה דעת על השם שבעים? זה לא מתרץ על החמישה ושבעים. עכשיו נגיע לתירוץ הזה. הרב אברומודחה סלומיאנסקי, מקריית גת, הוא כותב משהו יפה מאוד על זה. הרב בראון, עליי אתה יודע כמה סימנים יש בסך הכל בכל השולחן ערוך ארבעת החלקים? איך תדע? נותן לך עכשיו רמז, יותר לא תשכח את זה בחיים. 1775, אבל מה הרמז? אורח חיים, אבן העזר, יורה דעה, בחושן משפט, בגימטריה, 1775. כמספר הסימנים... לא 1775, 1705. אל תבלבלו אותי. 1705 בגימטריה, אבן העזר, חושן משפט, יורה דעה ואורח חיים. 1705. באה התורה ורומזת, ואת ה-1705 תקיים את זה כל ה-70 שלה. זה 70. יפה מאוד. ואת ה-1705 תעשה את זה כל ה-70 של השבעה. אבו מורדכה סלומיאנסקי, הוא כותב שהוא שמע את זה ולא זוכר ממי. נו, מה אני אגיד לו? אני טעיתי. כנראה שהוא שלח עוד וורט השבוע שהוא כותב שהוא שמע ולא זוכר ממי. אז בספר אמרו למלך, לא. זה הקושייה. כן, כן, בסדר, כן, כן. אמרו למלך, אמרו למלך. זה הוא אמר. מי זה אמרו למלך? אני לא יודע. יהודי טוב. מה זה? שישלח בשבוע הבא. בסדר. ירצה ישלח, לא ירצה לא ישלח. עכשיו מוריי ורבותיי, לפני שנמשיך אני הייתי רוצה לשאול אם מישהו עדיין ער פה. אם כן, אז תענו לי בבקשה.
מה זה מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה? אני עוד לא שאלתי, אתה כבר עונה. האם לא היה יותר נכון לכתוב מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מחשיב למעשה? מה זה? למי הוא מצרף? שאני לוקח שני אלמנטים ואני שם אותם ביחד, אז צירפתי אותם. פה, את, מה הוא מצרף? הרי מייסה לא היה פה, היה כאן רק מחשבה. אחרי זה הוא נאנס ולא עשה. אז הוא נאנס ולא עשה, אז מה הוא צירף? יש הסבר, יש הסבר של רב זישה. עכשיו, יש לי עוד קושייה, עוד קושייה הרבה יותר חמורה. כתוב המייסה המפורסם בחולי דף זין. בחולין דף זין יש את המייסה המפורסם של הרבי פנחס בנייר שהלך לקדות שבועים, נכון? ורבי יצא לקראתו ואמר לו, תבוא לאכול אצלי. אז הוא אמר לו, בוודאי, למה לא? בדרך כלל הוא לא היה אוכל אצל יהודים, אצל אף אחד, אז מה הוא אמר לו? אני אבוא לאכול אצלך, בוודאי. רק מה, אתה חושב שאני נדרתי מעם ישראל אחז אוכלי להנאה? לא, רק ישראל גדוי שימן, יש מי שרוצה לתת ואין לו. ואז אני אוכל על חשבון הילדים שלו, ויש מי שלא רוצה לתת, אבל הוא מזמין אותי כי הוא מתבייש ממני. אז הוא, כל ביס שאני אוכל הוא נחנק, אני לא רוצה. אבל אתה שגם יש לך וגם אתה רוצה לתת, אין שום בעיה. יש שרוצה לתת ואין לו, יש שיש לו ואינו רוצה לתת, אז ישראל קדוי שימן. אבל אתה שואל תוספות, ישראל קדוי שימן? מי קדוש? זה שיש לו ולא רוצה לתת, הוא נקרא קדוש? מה פתאום? מה זה ישראל קדוי שימן? קדוש זה זה שרוצה לתת. מה זה ישראל קדוי שימן? יש זה ויש זה, הם קדוי שימן. מה זה קדוי שימן? קדוש. מה אתה אומר הרב בירנבוים? זו שאלה טובה. השאלה היא, כתוב ישראל קדוי שימן. יש שרוצה לתת ואין לו, ויש שאין לו ורוצה לתת. אז ישראל קדוי שימן. אני שואל אותך, זה שיש לו והוא לא רוצה לתת, אז הוא נקרא קדוש גם כן. כאלה קדושים יש הרבה. לא זה כתוב בגמרא. מה? לא זה כתוב בגמרא. זה לא כתוב בגמרא? לא, כתוב בגמרא. שיש לו, והוא רוצה ולא יכול לתת. הוא נקרא קדושים. הוא קדוש, והשני מה? גם קדוש. זה שיש לו והוא לא רוצה לתת. וביחד הם קדושים. אתה אומר את זה ברבים, אז זה ביחד. מחשבה טובה, זה הנקודה. אפשר לקבל גמרא חולין דחוף עכשיו, מהר? זה הכבוד. אמרנו זין, לא קוף. דף זין, לא? מה אמרתי? קוף. אמרתי, דף קוף? לא, לא בטוח. כנראה שקוף. דחוף, אני לא שומע את זה. דחוף, דחוף. איי, איי, איי. אני אמרתי דחוף. שמעתי קוף. מזל שהוא הבין את זה כמו שצריך. וכן, הנה, כאן זה כתוב, דף זין עמוד ב', אומר תוספות, יש שיש לו ואינו רוצה, ואפילו האחי אומר תוספות, איקרו קדושים. למה? שמזמן את חברו לאכול אצלו מפני הבושת. הוא לא רוצה לתת, אבל בסוף כל סוף הוא כן מזמין את הבן אדם. אז גם זה טוב. ככה תוספות אומר. הרב רב זושה, אמר פעם את מה שאתם דוחפים כל הזמן להגיד, וכבר אמרנו את זה פעם בשיעור בשם אמש, והיום זה מישהו אחר. אז הרב רב זושה אמר שאדם שעושה מעשה, אבל הוא לא רוצה לעשות, הוא לא חושב לעשות, אז האדם הזה בעצם ברא מלאך, אבל המלאך הזה הוא בלי נשמה, יש לו גוף, אין לו נשמה. הוא עשה מלאך טוב, אבל אין לו נשמה. יש אחד אחר שרוצה ואין לו. אז מה? הנשמה בלי גוף. יש לו נשמה בלי גוף. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה לצרף את המחשבה למעשה, אז הוא מצרף את הגוף לנשמה ועושה מהם מלאך אחד. זה הכוונה שקדוש ברוך הוא מצרף מחשוב ולמעשה. אומר הרב רב זושה, לפי זה ישראל קדושים הם. שניהם ביחד נהיים קדושים. למה? ההוא לא רצה לתת וההוא כן רצה לתת, אבל ההוא שלא רצה לתת, הוא לא רצה אבל הוא נתן. אז בסך הכל ביחד הם קדושים. זה נקרא קדושים בסיכו. כן. זה מסכת חגים.
מה הבא? שלוקחים שנים, אחד לשני, בסרט חגיגו. אומר על זה, עכשיו מי שלח את כל זה, אני לא יודע, לא כתוב פה מי שלח את זה בכלל. כנראה שהוא לא רצה שיהיה כתוב. מה? איפה יש טלפון? לא. הטלפון זה נראה לי למאדים. 17 אפסים. 6-3-0-3-0-0-0-0-0. זה עד המאדים זה מגיע. מוריי ורבותיי, אז הוא אומר בשם הרב רב זושה, שמשה רבינו ידע הרי כל טיפת זהב לאן לשייך אותה. האם זה שייך לקודש הקודשים? היה ברור לו מי נתן לשם שמיים ומי לא. כנראה שאת ה-1,705 הוא ראה שאין איפה לשים את זה, מרוב שזה לא, זה לא היה כנראה עם הנשמה. מה עושים? אז את ה-1,705 הוא עשה ווים לעמודים. מה הוא עשה? הוא צירף אותם לעמודים שניתנו כן לשם שמיים, הוא צירף את זה. זה משה רבינו. כן. הוא צירף את הדבר שנעשה בלי מחשבה ובלי כרצון ובלי כוונה, הדבר שנעשה עם כוונה. אנחנו עדיין עם העניינים של ה-1,775 שקלים, הרי הליצנים, מה הם אמרו על משה רבינו? אדם ששלט על כל מלאכת המשכן, בטוח שיש לו מה לאכול. הרי כתוב שמשה רבינו היה שמן. הם ראו את הצוואר שלו, אז אחד אומר לשני, תראה, תראה את הצוואר של בן אמרם. אז הוא ענה לו, ומה רצית? שבן אדם שלט על כל מלאכת המשכן שלו יהיה לו מה לאכול? מה רצית? אז משה רבינו אמר, טוב, אני אתן לכם דין וחשבון, כשאני אגמור את כל העבודה, אני אתן לכם דין וחשבון. אומר על זה הרב רפי מגיד, הוא שלח את זה כנראה בשנה שעברה, לפי התאריך. כן, זה יצא מהקלסר. אז הוא אומר, אתם רואים את המילים בשורה הכי ימנית, אדם ששלט על מלאכת המשכן. המילוי של זה, המילוי של, של המילים האלה, יוצא בדיוק 1,775. של איזה מילים? של אדם ששלט על, כל, על מלאכת המשכן, המילוי של זה יוצא 1,775. יפה. יפה מאוד. הגענו עוד פעם לעיון הפרשה. חייב לספר לכם, שבוע שעבר דיברנו פה על עיון הפרשה. השבוע התפעלתי, מה? אבל דיברנו על עיון הפרשה. כן, כן. אז השבוע התפללתי מאירי בזיכרון מוישה בירושלים. הגש אליי אברך אחד. אומר לי, אתה בזמן האחרון מזכיר את עיון הפרשה. ברוך השם, סיבה שגם בירושלים שומעים את השיעור. אז אמר לי, אספר לך סיפור על עיון הפרשה. אומר, גם אני כותב. ביום אחד החלטתי לתת לאחותי 100 שקל כל חודש שיהיה לה תוספת, כנראה אחותו גם כן אברכית ומסתפקת במועט, אבל המצב מאוד קשה, אז הוא החליט לתת לה מייסר שיהיה לו 100 שקלים הוא ייתן לה. הוא אומר, הוא עוד לא גמר לחשוב את זה, צלצל אליו הרב רוטמן, זה שבא עיון הפרשה, אמר לו, זכית בהגרלה על 1,000 שקלים. בהגרלה או לא בהגרלה, לא יודע, זכית ב-1,000 שקלים. אז כמה על המייסר? הוא אומר, היה אצלי ממש עשר בשביל שתתאשר. אז זה יפה מאוד. סיפור יפה, רב חיים, השגחה פרטית. אני אספר לך מה אני למדתי מהסיפור הזה. כמה המצב חמור ש-100 שקל יכול להועיל. נפקימינה, שיש לפעמים שאנשים אפילו לא יודעים שזה המצב. יש אברכים, ולא רק אברכים, שאין ממש מה לאכול, ש-100 שקל זה הרבה כסף. וזה מצווה גדולה, מצווה שאפשר לרכוש אותה במעט כסף יחסית. אם אתה נותן 1,000 שקל למישהו, וזה בשבילו זה אז עשית, הרי כתוב בגמרא, אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. אז אם אתה נותן לרוטשילד 1,000 שקל, הוא לא לוקח את זה בכלל. אבל אם אתה נותן לבן אדם שממש זקוק, אתה נותן לו 1,000 שקל, זה דבר גדול מאוד. ואני אומר לכם, אני מזכיר את זה עוד פעם, עיון הפרשה, אני הייתי אצלם, ראיתי, ואפשר לראות את זה על כל חוברת, הם כותבים על כל חוברת שלהם את כל השמות של האברכים שקיבלו.
שקיבלו מלגה בגלל שכתבו תשובות. אז זה ממש עזרה גדולה מאוד, וזה הולך ישר ליד אליעזר, ומשם ישר לאברכים. זה לא עובר אצל אף אחד בידיים, זה לא, איך אתם יודעים, זה לא נדבק לאף אחד בידיים. זה ממש קודש, קודש לעניין הזה של העזרה לבחורים ואברכים. וכיוון שהזכרנו את יד אליעזר, אז נזכרתי במשהו מצחיק, אני אספר לכם את זה אחר כך. קודם כל, בואו נראה מה השאלה פה היום. השאלה היא כתוב בעמוד 34. כתוב בזבוכים שאפוד היה מחפר על עוון עבודה זרה, והקטונת על שפיכוס דומי, והמכנסיים על גילוי עריות. אז רב חיים, אולי תסביר לי איך נחרב בית המקדש? זה לא יהיו, בבית שני לא יהיו את ה... בית ראשון? בית ראשון. יש תשובה. רק אחרי תשובה זה עובד. מה? כן. שהביגדי כהונה מתאים רק... הוא אומר בשם רב ניסים קרליץ ששאלו אותו את השאלה הזאת, והוא אמר שבאמת זה עובד, אבל רק אחרי שעושים תשובה. אז... רגע, אבל אם עשו תשובה, אז למה צריך את זה? אתה אומר, בנקיות. אז אם הגענו לפה, אז באמת יש פה רשימה שלמה של תירוצים, רב חיים קניאבסקי, רב מרדכי אזרחי, רב משה שטרנבוך, ואחרי זה תירוצים שהאברכים כתבו. תסתכלו בבקשה בעמוד 37. השלה כתב, לא, בעמוד 37 תירוץ ב', וכן כתבו בדרך זה, דלא אהני להו כפרתם לפי שלא היו חשובים הבגדים בעיניהם כראוי. זאת אומרת, הרי יום הכיפורים מחפר. אז אם יום הכיפורים מחפר, אז דיברנו על זה. אם לפי רבי עיצומו של יום מחפר, אז איך יכול להיות שיהיה בן אדם חייב קראת על אכילה ביום הכיפורים? והתשובה היא, אם הוא אכל ביום הכיפורים, אז הוא מזלזל ביום כיפור. לא עובד. אז עליו זה לא עובד. אז אם מזלזלים בקדושה של הבגודים, אז עליהם זה לא עבד. זה תירוץ אחד. תירוץ אחד הוא אומר, תירוץ ג' שמה שהשלה הקדוש אומר. כל מה שאמרנו שזה מחפר זה על דין ערבות. הוא עשה אבוי דזורה ואני ערב לו. אז מה? אז אני גם במוץ. אבל אם יש בגדים, אז לי זה מחפר על הערבות. על החטא עצמו זה לא מחפר לזה שעשה. על הערבות זה מחפר. זה השלה הקדוש. תירוץ... תירוץ היי, זה מה שאתה אמרת, הרב בירנבוים, בשם רב ניסים אמרת, אבל כאן זה כתוב, לא יודע בשם מי. יש שכתבו לי השם בדרך זו, הנה בכל חטא ישנם בית חלקים, האחד מצד שאימרה את פי השם בדבר הזה, והשני, הקלקול בעצם אשר גרם על ידי החטא. זאת אומרת, הוא עשה הדבר, והדבר הזה גרם קלקולים נוראיים. עכשיו, ברגע שבן אדם עושה תשובה, אז על מה הוא עושה תשובה? על זה שהוא אמרה את פי השם, אבל מה עם כל החורבנות שעשית? זה... לא הבאת בנאים. לא הבאת פה בנאים. זה ארמין. אומר, ויש לומר שכפרת בגדי כהונה הלך רק על החלק הראשון, ונמחל לו אבונו שהוא אמרה את פי השם. אבל מה שפגם בעצמו לו, לזה לא מועיל, אלא שיתקן הקלקול. הפוך כתוב, שוב איזה לקלקול, בגדי כהונה זה על זה שהוא אמרה את פי השם. לא. כפרת בגדי כהונה על החלק הראשון, מה זה הראשון מצד שמראה את פי השם? אבל את הקלקולים שהוא עשה, רק הוא יכול לתקן. איך הוא יתקן? שהוא עושה תשובה. שובה, תשובה זה מתקן. אולי אתה צודק. אולי אתה צודק. טוב, יש לכם פה עוד כהנה וכהנה תירוצים, ומלוא העומר, תירוץ האחרון נראה אותו בעמוד 40, מלוא העומר תירץ, דהנה עבודה זרה, שייני מכל העבירות. שהקדוש ברוך הוא מצרף במחשבה רעה למעשה. ולפי זה, אז אומר המלוא העומר, שהאפוד שהוא כנגד עבודה זרה, אינו מחפר על עבודה זרה ממש, אלא רק על החלק של המחשבה, על זה הוא. ולכן כתוב, מעשה חושב, ועשית אפוד, מעשה חושב, שהאפוד מחפר על המחשבה של אבוי דזורי, על זה מחפר האפוד, ולא על אבוי דזורי למעשה. יש לכם עדיין ספר שמות אצלכם, נכון? היום זה פרשת פקודי, יש לכם עדיין ספר שמות. אז תפתחו רגע, ואילה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב איש וביתו באו, ראובן,
שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי. מה נכנס פה הבב הזה? אז מי הביא את זה פעם שעברה בשם הרב מזוז? הרב בבב הזה ממעלות, הרב בוארון. אז אתם זוכרים שאמרנו זהב, האוטור הראשון עודם פתידה וברקת, והאוטור השני נופך ספיר ויעלו, והאוטור השלישי לשם שמו ואחלמה, והאוטור הרביעי תרשיש ושוהם ויושפי. אז הוא אמר שלא יהיה הבדל בין השני. אותו דבר הוא אומר פה, דן ונפתלי, כדי להבדיל בין שני הנונים. אז לכן הבאתי את זה עוד פעם, כי זה נהניתי מזה. רק שוב, אבל מה נעשה עם הפרשת ויקל שהיה כתוב תרשיש שוהם בלי וב? אז הוא אומר, אחרי שהוא אמר פעם אחת, צריך להגיד לך כל פעם, הבנת את הרמז. ככה הוא. זה בסדר, תמיד בסוף הפסוק זה ו. ככה זה גם הכללים בעברית. לשם שבו ואחלמה. סוף הפסוק תמיד זה ו. הרב בירנבוים מביא סתירה נוירו. סתירה נוראה, אומר הרב בירנבוים. את המשכן, את אוהלו ואת מכסהו. הלאה? את קרסיו. את קרסיו. ואת קרשיו. שם זה סוגים של דברים. לא, אבל אתה רואה שפסוק אחד קודם לא כתוב וו. הוא צודק. אחר כך כתוב למן. עץ ברחוב, עץ עמודות ועץ אדמים. טוב, זה בגלל שזה סוף פסוק. משכן העולות ומכסהו, זה סוג אחד של דברים. אוי רבי רבותיי, לא תשכנעו אותי שאני אבין פעם בגדוק, עזבו. עבור, זה היה יפה. סתירה זה סתירה, גם זה יפה וזהו. הלאה. אתה יודע דקדוק, רב חיים? חלש מאוד. לא כל כך, אה? חלש מאוד. אני מפס המקצוע הזה קצת חלש, חבל. הרב יאיר יודע. אתה יודע למה שזה. למה אצלנו חלש המקצוע הזה? בגלל המשכילים. הם היו אלופים בזה. אז ברגע שראו שהם בזה אלופים, אנחנו התרחקנו מזה. שילמדו את עצמם. אבל, אתה יודע מה קרה? אמרו פעם בדיחה כזאת. הבטחתי לכם בדיחה לגבי... נכון. כן. מישהו סיפר שהיה בחור שהתארס עם בחורה, ונו, לאירוסין הוא הביא למתנה. מה המתנה? שרשרת פנינים. קיצר, הוא שכח. אבל בתוך היה כתוב שזה מתנה מ... איך זה נקרא שם? של האולמות, של ה... חסדי נעמי. קיצר, אתה מבין, הוא מביא למתנה מחסדי נעמי. הנה אלוואי רצתה לבטל את השידוך. רצתה לבטל את השידוך. הוא תרם שם, אני יודע, איזה הוראת קבע או משהו, הוא קיבל שרשרת פנינים. אז את זה מה שהוא נותן לה, אתה מבין? כל כך נעלבה שהיא רצתה לבטל את השידוך. אבל לא, לא מבטלים שידוך ככה, זה לא דבר פשוט. הלכה להתייעץ עם הרב. הוא אמר לרב, די, אל תעשי מזה עניין, אל תעשי מזה עניין, תלמידי מסבתא שלך. אמר, סבתא שלי? בטח, רבקה אימנו. ממי היא קיבלה? מיד אליעזר. זה יפה מאוד. זה עוד שמעתי בשבע ברכות של הבן שלי. מיד אליעזר. עכשיו צריך להגיד עוד בכלל. מה אמרתי? מה זה היה הסיפור? תוכנית, אבל איזה סיפור רציתי לספר? הוא לא מצלם, הוא לא יודע מחשבות. מה אמר? איזה ראשי תיבות? אה, בדף הראשון של החוברת כתוב שזה בו. השנה יוצא בו. מה זה בו? זה משפט בצרפתית, זתו בו דת וביב. זתו בו דת וביב. במשנה ברורה מביא את הרש"י במסכת סוכה, במסכת מגילה, שזה הסימן של הארבע פרשיות. הרי יש לנו ארבע פרשיות, אלא שיש לנו כלל ששקולים צריך להיות לפני ראש חודש אדר. והחוידש צריך להיות צמוד לראש חודש ניסן. אז יש לך חמישה שבועות וארבע פרשיות. אז תמיד יש לך שבת חופשית באמצע.
מתי יצא החופשי? אבל לפעמים יותר גרוע, לפעמים יהיה לך, זה מתפרס על שישה שבועות, אז יש לך שתי שבתות חופשיות. אז הכלל הוא זה, זתו בו דת וביל. זתו זה אם, אם יוצא ראש חודש אדר ביום שבת, זה, זה, אז תו. אז השבת חופשית יצא בתתוו. למה? כי פורים יצא ביום שישי, ואז בתתוו אין לך מה לקרוא, אז עושים לזה שבת חופשית, תו. השנה יוצא בו. יום ראש חודש יוצא ביום שני, נכון? ואז קראנו השבת, אנחנו נקרא אשכולים, ובוו יהיה לנו שבת חופשית. כי בשבת אחרי זה, זה יהיה ערב פורים, ואנחנו נקרא זכור. אם יוצא לך ביום רביעי ראש חודש אדר, אז ביום ד' בחודש יצא שבת החופשית, שבת הפסקה. ואם יוצא לך ביום שישי יוצא ראש חודש, אז שכולים קראנו שבוע קודם, אז בבית בחודש יהיה הפסקה, ובית את זין יהיה עוד פעם הפסקה. זה וביב, ובית י' ו'. הבנת? אז השנה מה זה? בו. בועה. איפה זה כתוב? מה? זה בדף הראשון כתוב שפול ישקול עם בו. זה משתברור. בדף ה... זה משתברור. כן, כן. אני לא מצאתי שום דבר מעצמי. אני רציתי להגיד על העניין הזה של הדקדוק, שמישהו סיפר לי פעם שחסיד אחד הגיע לרבי שלו באירופה שם, אני יודע איפה, בפוילין. הוא אומר, רבי, אני רוצה לעלות לארץ. אמר לו הרבי, לארץ? אמר, כן. למה אתה רוצה לעלות לארץ? הוא אומר, נו, הרי אני רוצה ליישב את הארץ. אמר לו הרבי, אבל אתה יודע שיש שם את הציונים, וזה השם ישמור, זה חיונים, ואתה יודע, אפילו כתוב בפוסוק, ונתתי איסוב בסוד חולי ומתחו. אתה רוצה להיות עובד אדמה? אוי, איסוב נמצא שם. אז אומר לו, רבי, אבל זה כתוב עשב. מה, גם דקדוק אתה לומד? אמס. טוב. שרנו רואים את זה, האם דיבו צמא שווה. אצלם היא מיד, אחי מיד עשר. מה נעשה עם זה? אוי. אין לי כוח להמשות את השיעור. מה נעשה? בלב. דלג? לא. פורים. דלג. איך אתם, אני לא בעיה. יש לי אבל חידה. טוב, אז הוא מה, אתם צריכים לשבות. נמשיך, בואו ננסה להמשיך. הרב יהודה אריה לייב גינז שליטה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שערוכי לישראל. אמן. אז הוא אומר, בסוף, סוף, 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 כל הדיבור על המשכן, כתוב, ויעשו את ציץ נזר הקודש זהב טהור, ויכתבו עליו מכתב פיתוחי חותם קודש להשם. ורק אחר כך כתוב, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד. אז אומר על זה הרב גינז, המעשה האחרון בכל עבודת המשכן זה היה עניין של הציץ. מה כתוב בציץ? קודש. קודש להשם. זה מה שזה בא לומר. הכל הולך אחר החיתום, והכל צריך להיות קודש להשם, אז אפשר לומר, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד. כשזה קודש להשם, אז הכל בסדר. דילגנו על עמוד 42, אבל זה מאוד יפה, אז כדאי לכם לראות את זה אחר כך. על ה-44 נשאל רק את השאלה, התירוצים בעיניי פחות טובים היום. הוא שואל, כתוב שמשה רבינו לא עשה שום מלאכה במשכן, אז השם אמר לו, אז השם עשה ככה שאף אחד לא יכל להקים את המשכן, עד שמשה רבינו בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תרים את זה, אתה אמר, מי יכול? אתה עשה את עצמך ואני ארים לך. השאלה היא, הוא שואל, המרב סלילין שואל, מה הבעיה? לא יכול לבד? יעמדו 50 איש וירימו.
אתה לא שמעת על זה שחמישים מזה יותר כוח מאחד? מה, מה זאת אומרת לא יכול? אף אחד לא יכול? אז תעשו איזה שניים ביחד, תעשו איזה 50 איש ביחד, 100 איש ביחד. שאתה לא תשמע. אז הוא מביא תירוץ שניים שעשאוה, אבל הוא שואל, שניים שעשאוה זה לא טוב, זה רק בתנאי שכל אחד לבד יכול. אבל שניים שעשאו מלאכה שכל אחד לבד לא יכול, אז זה עדיין נקרא מלאכה. אז הוא מתרץ על זה, אבל אתם תראו את התירוצים אחר כך. יש כאן עוד שאלה מאוד מעניינת של הרב טובולסקי, והוא לא מתרץ, הוא מביא כל מיני תירוצים, אבל לא מתיישב בהם, הוא בעצמו לא מתיישב איתם. אבל השאלה היא שאלה חזקה מאוד. אולי אתה יודע, רב דורון, עד מתי השתמשו במשכן הזה שמשה רבינו הקים במדבר? אז הוא אומר, רב שמואל, עד שהיה בית מקדש, לא, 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 למה אתה סתם אומר? רגע, רגע, לא, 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 זה 57 שנים בפני. אבל עד שהיה בית מקדש, היה משכן. אתה אומר, בינתיים גם לא היה משכן ולא מקדש. כוונה... היה אי הבנה פה, הכל בסדר, רב שמואל, בסדר גמור. כן, כן. בסדר. יש שתי דעות, אם זה היה עם אבנים, לא עם אבנים. מוריי ורבותיי, אתם עסוקים בהקדמות. השאלה המרכזית הקשה מאוד של הרב טובולסקי, שאלה חזקה. כתוב ברש"י שאף אחד לא יכול להקים את זה, רק משה רבינו יכול להקים, וגם הוא על ידי נס. אז מי הקים את זה אחר כך? במשך כמה שנים היה משכן? 300-400 שנה היה משכן. מי הקים את זה? בשבעה ימים של שבעת ימי המילואים, משה רבינו פירק, הקים, פירק, הקים. אבל אחר כך הוא הקים וזהו. למה? פירקו ונסו. מה יחנו בייסוד? עולם מסעות, היה 42 מסעות. מי הקים את זה? מי הקים את זה? בפעם הראשונה מדובר. לוויים עשו את זה, איך זה יכול להיות? למה לא? רש"י אומר שאף אחד לא יכול לעשות את זה. ביחד, ביחד. פעם ראשונה. ואחר כך זה נהיה קל. לא נהיה קל מבחינת קושי, מבחינת ידוע איך לעשות. שתהיו לי בריאים, אתם כאילו שיש איזו מצווה לתרץ כל קושייה. יש קושייה טובה, למה לתרץ? מאיפה אתה מביא את זה? אתה עכשיו הכנסת על הפה שלך נס. אמרת לא, אחר כך זה נהיה קל. איך זה נהיה קל? אסורי, אתה בתושין. איפה היה לך? אתה אומר, פעם אחת נס, אחר כך כמו כל אחד יכול. בסדר, אבל... של כוח, אתה יכול לעשות לי בבקשה קריאס ים סוף? לא, פעם אחת כבר היה, עכשיו תעשה, נו. עזוב, לא ים. מספיק לי אקווריום. מה אתה מדבר? היה נס, אז גמרנו, מעכשיו זה הכל אש. למה? אחרי ים סוף היה, ירדן, רזה, בסדר. מה? שאלה מצוינת. אני מפיר לך זמיני עשה, נו, ומה איתך? אבל לא עשה, הוא עשה. שאלה מצוינת. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא בכוונה הכביד את זה, ואחר כך עשה איזה רגיל. אז קודם כל, הרב טובולסקי גם אומר ככה, ואני לא מסכים לא איתך ולא איתו. מה אני אעשה? כי אני אומנם חלש מאוד בחשבון, אבל כשאתה לוקח בול עץ בגודל הזה של 6 מטר, ברוחב ובעובי הזה, אין בן אדם שיכול להקים כאלה קרשים. מכאן ועלה כולם עשו. כל התירוצים שלכם נפלאים. אשמח מאוד לקבל מסמכים. דוקומנטים בעברית. כן, והלוויים כולם היו בגובה המשקל. 5 מטר. כן, כן, הלוויים כולם היו. מה? אז אתה אומר גם כן, הקדוש ברוך הוא הכביד את זה לכבוד משה רבינו. אשמח מאוד לקבל את זה בכתב עם אישורים. משה רבינו היה גבוה. הבנתי אותך, נו, הבנתי. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא בכוונה הכביד את זה לכבוד משה רבינו, ועכשיו, אחרי שמשה רבינו קיבל את הכבוד, נגמר. איפה כתוב שם? אני רק שואל... פירקו והרכיבו לוי אחד עשה... הלו, אני רק שואל... יש הרי את העגלות ששמו את העמודים כל אחד עם ה... בסדר. הרב. מה? בטח. כמו שמה? לא, רק תסתכל ברש"י. רש"י אומר, בעיה של כובד, מי יכול להקים את זה? כן, אבל אהרון עשה את נוסע. לא עניין של קדוש ומלאכים. לא. הרי מאיפה אתה לומד את הכתב בשבת, שאסור לכתוב?
בגלל שכתוב בעמודים, זה וב, זה שמו בעגלה הזאת, זה שמו בעגלה ממול. אתה רואה שהלווים כן פירקו את זה והרכיבו את זה. אז אני שואל, איך הם עשו את זה? שעשו את זה. לא, אתה אומר מאיפה? אז אתה רואה שכן עשו. אני אמר לך שכן עשו. בטח, אני שואל איך. הרש"י אומר שאף אחד לא יכל לעשות. אז זה מסביר לך שבא ראשון, של הקדושה של משה רבנו, שאף אחד לא יכל להרים את זה. אה, אז אתה מסכים איתם. כן. לא, אבל אני אומר לך גם דוקומנטים. רציתי לך דוקומנטים. ומי אמר שצריך להקים את זה כמו ש... הלו, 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 אל תגיד לי לא כתוב לי, ולא כתוב לך מול העיניים, זה מה אתה אומר, לא כתוב. שתהיו לי בריאים, מה אתם ממציאים עכשיו דברים? ומי אמר שצריך להקים את זה באותה צורה? רגע, רגע, נהרוג טורקי וננוח, שנייה. אפשר להרים את זה לוח... רש"י אומר, תקשיב, רש"י אומר... ויביאו את המשכן שלו היו יכולים להקימו ולפי שלא עשה משה שום מלאכה במשכן הניח לו הקדוש ברוך הוא הקמתו שלא היה יכול להקימו שום אדם מחמת כובד הקרשים שאין כוח באדם לזוקפן משה אז הוא שואל והוא מתרץ ודוחה את התירוץ אז נשאר עם קושייה זהו מחמת כובד הקרשים אז מה אתם אומרים? לא, הקרשים היו קלים, רק השעה עושה אותם כדי לכבוד משה. לא יודע איפה אתם לוקחים דברים כאלה. הלאה, גמרנו. גמרנו, אנחנו ממשיכים הלאה. ושמת שם את ארון העדות וסקות על הארון את הפרוכת. מביא הרב נודע ביהודה. בהקדמה של הצלח. מישהו עשה ליקוט של נודע ביהודה לתורה. אז הוא אומר שמה זה המילה מסכת? מאיפה הביאו את המילה מסכת? מסכת ברכות, מסכת שבת, מסכת עירובין. מאיפה הבאת את המילה מסכת? אומר על זה תוספות יום טוב והרמז ושושנים דוד שהעניין הוא מצד מסך. אבל מה המסך? אומר על זה הנודע ביהודה. אני סובר שזה מסך מפני שכמו שהארון היה ארון העדות, והפרוכת מה עשתה? סקוטה על הארון. היא הייתה הפרוכת שוחכת ומגינה על הארון. אותו הדבר, אותו הדבר, the same thing. כן? אותו הדבר, התורה שבעל פה מגינה על התורה שבכתב. כל אחד יודע שבתורה לא כתוב המילה תפילין, ולא כתוב מה נעשה בתפילין, ואיפה נשים את התפילין, ומה, איך זה ייראה. שום דבר, זה הכל הלכה למשה מסיני. וזה הכוונה שהתורה שבעל פה נגינה על התורה שבכתב. כי על ידי התורה שבעל פה, מבינים את התורה שבכתב. אה? יפה? ברוך השם, אני שמח שאתה נהנית מזה. הלאה, פרק מ' פסוק י"ח, ויקם משה את המשכן. אומר הזוהר הקדוש, רבי יהודה פתח, או רבי יהודה, או מי שזה יהיה, רבי יצחק אולי, אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי. שואל הרב מייז לשמע הקשר, והוא עונה כך. יש מדרש בשיר השירים, כל דודי הנה זה בא, כל דודי זה המשיח. בשעה שהוא בא ואומר לישראל, בחודש זה אתם נגאלים? אמרו לו, ישראל, לא כך אמר לנו הקדוש ברוך הוא, שהוא משעבדנו ב-70 אומות, והקדוש ברוך הוא, אז זאת אומרת, אנחנו עוד לא היינו אצל כל ה-70 אומות, איך אתה בא לגאול אותנו? והמשיח משיב להם, אחד מכם גלה לברברים, ואחד גלה לבריטניה, והרי הוא כאילו גליתם כולכם. איך זה יכול להיות? מצד האחדות. אז האם אנחנו ביחד, אז אחד היה ב... מרוקו, השני היה בטורקיה, השלישי היה באשכנז, מספיק. לא צריך שכולם יהיו בכל המקומות. יפה. אומר על זה הרב מייזיש, בזה מסבירים מה שאומרים בברכת החודש. מי שעשה ניסים לאבותינו וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב. ויקבץ נחינו בארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. אז מסבירים ככה. הוא יגאל אותנו בקרוב, איך בקרוב?
אתה היית פעם גרת במרוקו? לא נראה לי. ואתה אף פעם לא גרת בצרפת. אז אם ככה, איך אנחנו נגאל? איך נגאל אותנו בקרוב? התשובה היא, להיכבץ נכינו מארבע כנפות הארץ. אנחנו ביחד היינו בכל המקומות. ואם תאמר, אז מה זה ביחד? התשובה היא, חבר עם כל ישראל, לנעים הרומאים. נחמד. עכשיו אומר הרב מייזליש, כתוב שכשמשה רבינו הקים את המשכן, אז כתוב, היה כמשה את המשכן. מה העת הזה בא לרבות? שמשכן התחתון הוא הקים, וכנגד זה במשכן בשמיים, הקדוש ברוך הוא הקים את המשכן העליון. והדברים האלה מחוברים ביחד. וזה מה שכתוב, היה כמשה את המשכן, כמו שהוא הקים את המשכן למטה, נהיה משכן גם למעלה. וממילא זה מרמז על העניין של האחדות. כשיש אחדות, אז ממילא אל תשמחי או יבדי לי, כי נפלתי קמתי. ואיך קמתי? על ידי שאנחנו כולנו ביחד, אז היינו כבר בארבע כנפות הארץ. מה? יפה מאוד, אז מי הקים את זה אחר כך? זה השאלה. טוב, הבחור אברהם פזילוב שלח כבר בשנה שעברה, אבל אין לי כוח עכשיו להגיד את זה. גם את ה-52 נדלג, ו-53 יש לכם סיפור נחמד, תקראו את זה לבד. 54 זה גם משנה שעברה מהרב בועז. אתם תראו את זה. 55, 6, 7, 8, 9 זה מהרב רביאנקה לגלינסקי. למה החומש מסתיים בזה שעל פי השם יישאו ועל פי השם יחנו? מה זה קשור לחומש הגאולים? הרי חומש שמות זה חומש הגאולה, איך קוראים לזה באנגלית לחומש שמות? אקסודוס. מה זה אקסודוס? גאולה. יציאה. אז השאלה, איך זה נופל פה, העניין של על פי השם יישאו ועל פי השם יחנו? אומר רבי ינקה לגלינסקי, אתה יודע מתי בן אדם באמת נהיה בן חורין? מתי באמת בן אדם נהיה גאול? כשעל פי השם יישאו ועל פי השם יחנו. הגמרא שואלת שהדין הוא שעניין של בונה בשבת, הבוינה בשבס, זה דווקא, הסותר בשבת זה דווקא על מנת לבנות באותו מקום. שואלת הגמרא איך זה יכול להיות? מאיפה אתה לומד את העניין של בנייה? של סתירה מהמשכן. כשסתרו משכן, איפה בנו אותו פעם הבאה? מקום אחר. אז עונה הגמרא, כיוון שעל פי השם יישאו ועל פי השם יחנו, אז אני חושב שזה באותו מקום. כשאתה חי אצל הקדוש ברוך הוא, אז זה לא משנה אם אתה בצרפת או במרוקו, אם אתה בגרמניה או ברוסיה, אתה אצל הקדוש ברוך הוא. וזה הכוונה, על פי השם יישאו ועל פי השם יחנו, זה הסיום של חומש הגאולים. כי רק אחרי שעל פי השם יישאו ועל פי השם יחנו, אז אתה באמת בן חורין אמיתי. כשאתה משועבד לשולחן ערוך עד הסוף. אז הוא מביא את המייס המפורסם על הבריסקי רוב עם הבחירות שהיה בבריסק. מכירים את זה? בבריסק היו בחירות והייתה המפלגה של הרב. היה מפלגה של החילונים, של הציונים, וכדרכם של בחירות. כל אחד מנסה להדגיש את השחור אצל השני ולהראות כמה הוא מושחת וזה. הם טענו, החילונים, שהרבנים אכפת להם רק מהעניין של הכסף, ואת הכסף לוקחים רק לעניין של צורכי דת, ולא אכפת להם מההמונים ומזה שאנשים רעבים. והאמת הייתה כמובן הפוך, וכמו שאנחנו מכירים את האמת היום. זאת אומרת שלאן הולך הכסף כשהם לוקחים את זה. ואז סופו של דבר, הגיע, הבחירות היו במוצאי שבת, וביום שישי, החמישי בלילה, התכנסו העסקנים אצל הרב לספה האחרונה, והציעו לכתוב איזה נוסח שיראה, יחשוף את הפרצוף האמיתי של המפלגה השנייה עד הסוף. ועשו איזה נוסח, והרב אמר, אני רוצה לראות את זה, אחרי שזה מודפס בנייר, אני רוצה לראות. בימים ההם היה רק בית דפוס אחד בבריסק, ובית דפוס היה עובד אז עם אותיות עופרת. זה לקח המון זמן כל מודעה. עכשיו, הבית דפוס הזה, כיוון שהיה יחיד, כל מודעה שהוא קיבל להדפיס, תוך שעה הייתה אצל הצד השני, מצד ההשתדלס. כי ברגע שהוא נתן את זה לצד השני, אז הם כבר עשו תגובה, ואז היה לו עוד פרנסה. אז מצד ההשתדלס הוא מסר את זה לשני הצדדים. בקיצור, העסקנים של המפלגה של הרב באו ונתנו לו את הזה להדפיס, תוך שעה זה היה אצל הצד השני, והם ראו שזה הולך לשבור אותם.
מה הם עושים? הכניסו מודעה, אבל הפעם, עם כל הלכלוך ועם כל ההכפשות ונגד הרב, כי הם הבינו שזה אין להם ברירה. סופו של דבר, המודעות היו מוכנות כמה שעתיים, שלוש לפני שבת. והביאו את זה לרב, אז הרב אמר, אני רוצה לראות את כל המודעות. הם לא הבינו מה פירוש לראות את כל המודעות, זה הכל אותו דבר, לא? אבל הרב ביקש, הביאו. הביאו הכל, הרב לקח את כל המודעות, שם את זה אצלו בחדר, ויצא בלי מודעות. שאלו את הרב, מה זה? אז הוא אמר, כיוון שעכשיו זה כבר קרוב לשבת, אתם תמצאו לי כמה בחורים צעירים שיכולו לקנות מודעות, מרוב ההתלהבות, הם יגברו את זה אחרי שבת. אני לא אתן לעשות את זה. אמרו לו, אבל הרב, כל המערכה! אין על מה לדבר. בסוף דבר היה, שהרב לא נתן לתלות את זה, המפלגה השנייה אבל חשבו שכן יתלו, אז הם עשו את המודעות, התגובה שלהם הם כן תלו. ואז יצא שאת את המודעה של הרב לא היה, ואת ההכפשות שלהם על הרב היה, התוצאה הייתה שהקהל התרגל. מה זה? על מה זה? היה ניצחון סוחף למפלגה של הרב. זה נקרא, על פי השם יישאו ועל פי השם יכנו, אז אתה באמת נגאלת על הסביבה. הרב דן מחבר מביתר אומר, מה זה חזק חזק ונתחזק? חזק ראשי תיבות, חרישה זריעה קצירה. חרישה זריעה קצירה. בא להגיד לך שתמיד צריכים לחזור. בלי לחזור לא תדע כלום. ודבר נוסף הוא אומר, חזק וחזק, חזק חזק ונתחזק, זה בגימטריה 801, שזה בדיוק הגימטריה של כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. הרב הופמן. הרב הופמן, תבדוק לנו את זה, כן? אתה תבדוק את זה עוד פעם בבית. שלוש פעמים. בלי ואבי, מי ואבי, מורת את הוואבי, לא? מה היה, איך שם? נו. תקמת בנץ, תעשו את הפעם חשבון. יוצא מקל. מוריי ורבותיי, משנכנס אדר מרבים בשמחה, השבוע אנחנו מברכים את חודש אדר, וראש חודש אדר ב' תהיה ביום ראשון ושני. שני זה יהיה א' אדר. משנכנס אדר מרבים בשמחה, אומר הרב בני איסוסחור, שנשלח על ידי הבצבל, מה הסיבה שדווקא את אדר מעברים? שלא יהיה צמוד לניסן. כל התירוצים שאמרתם, אנחנו כבר אמרנו בשיעורים הקודמים, עכשיו משהו חדש. אומר בני איסוסחור, על פי הסוד, יש 12 שבטים ויש 12 חודשים, זה כנגד זה. כן. חודש אדר הוא כנגד חודש, הוא כנגד שבט יוסף. יוסף הרי מחולק לשניים. אחרי שמחלקים, מחלקים דווקא את, השבט, את החודש הזה. עכשיו, למה מרבים בשמחה? הוא אומר, אתה יודע מאיפה באה עצבות לבן אדם? חוסר אמונה. העצבות באה לבן אדם מהקנאה. זה הורג לנו את החיים. הרי ברור לכולנו שאם היה נכנס אלינו הביתה, האלטר זיידה, היה מסתכל, היה אומר, השתבח שמו, הנכד שלי מיליארדר. מכונת כביסה, מכונת ייבוש, מקרר, פריזר, מיטה. מזגן. אתה יודע מה זה? מיליארדר, מאיפה יש את כל המכשירים האלה? נו, מישהו פה מרגיש מיליארדר? לא, מה הסיבה? כי גם לשכנים יש, אז מה זה שווה? אם רק לי היה מכונית, הייתי באמת מיליארדר. אבל כולכם יש לכם, אז מה זה שווה? זה מה שאוכל לנו את החיים, הקנאה. הסמל של האנשים שלא קינו אחד בשני, זה היה מנשה ואפרים. כשהסבא עשה ככה, מנשה לא דיבר מילה. וכשיוסף אמר, אבא, מה אתה עושה? אז אפרים לא אמר מילה. כשלא מקנאים, אז מרבים בשמחה. לכן החודש הזה מתחלק לשניים. ולמה הוא מתחלק לשניים? כי הוא שייך ליוסף, ויוסף מתחלק לאפרים ומנשה. אבל אם זה אפרים ומנשה, אז משנכנס אדר מרבים בשמחה. יפה מאוד. טוב, נראה לי שאנחנו, עוד דבר אחד, עוד דבר אחד, עמוד 72, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, הוא ידע שיבואו השקלים של המן, אז הוא הקדים, מה זה? כן. הקדוש ברוך הוא ידע שהמן ישקול את השקלים שלו, אז הוא אמר להקדים את השקלים של בני ישראל. להקדים את השקלים של בני ישראל. מתי בני ישראל נתנו את השקלים? ניסה כמו שבני ישראל קודם, נתנו ישקוף לנפשו, זה ייתנו כל העובר על הפקודים החצית השקל. מה הקשר להקדים?
אומר על זה ילקוט הגרשוני בשם ספר תיקון משה, משהו נחמד. אתם יודעים שלפעמים אדם לומד דבר טוב מרשע, אז לרשע יש זכויות על זה, כי אתה למדת את זה ממני. למשל, אם יש אדם רשע שהוא זריז מאוד ללכת לעשות את הרשעות שלו, הוא זריז מאוד, לומד מזה איזה אברך, תראי, הוא ככה עושה להוריד אזורי שלו, אז אני צריך לקום ללמוד עוד יותר מוקדם. אז לרשע הזה יש חלק בלימוד של אותו אברך. כתוב שכשרצה הוא ללכת לקלל בלעם, אז הוא וישכם בבוקר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע כבר קדמך אברהם. מה הוא קדם? אבל אם אתה חושב שמהוישכם שלך ילמדו לקום לבוסיקין, אתה טועה, כבר קדמך אברהם. ילמדו, אבל ילמדו את זה ממנו. זה הכבוד. אותו הדבר, אמן נתן כל כך הרבה כסף בשביל השנאה שלו. כל כך הרבה כסף היה מוכן להשקיע בשביל להרוס את היהודים. אז מזה יבין יהודי שאם הוא עושה את זה בשביל דבר כל כך נורא, כל שכן צריכים לשקול שקלים בשביל צדקה, בשביל זה, למה לא? אז אפשר ללמוד מאמן. מה הקדוש ברוך הוא ואמר, זה בסדר. כבר קדמך הקדוש ברוך הוא ואמר, מחצית השקל בשקל הקודש. אז אם ילמדו, ילמדו את זה משם ולא ממך. זה הכוונה, כבר קדמך. זה שבת שקולים, יהי רצון שלכולם יהיה הרבה שקלים, ורבותיי, שנייה אחת, שנייה אחת, זה כבר השיעור השני שהתחלנו אותו בתשע וחצי לפי השעון, אבל בפועל רק ברבע לעשר. אז כתבתי היום בחוברות, תזכורת, תזכורת, השיעור מתחיל בתשע וחצי. בבקשה, אם אפשר להשתדל לבוא בזמן, כדי שנוכל להתחיל בזמן ולסיים.